אגיד הערה כללית אחת קצרה, בלי להיכנס לכל הפרטים. בישיבה הקודמת היה פה השופט גולדברג, והוא הזכיר, כמו שהוא כתב בדוח, ואחריו הזכירו את זה עוד אנשים, שחברי הכנסת צריכים לשים לב לפני שהם מצביעים, כי יש מניעה חוקתית מלהצביע על ההצעה שהציעה שרת המשפטים לשעבר לבני, חברת הכנסת לבני. אני רק רוצה להעיר שההערה הזאת הופיעה, הוא נתלה בשופטת מרים בן פורת, בהערה שהיא כתבה בספר שלה על חוק יסוד מבקר המדינה, ששם היא טענה לבלעדיות, אבל חשוב מאוד שחברי הכנסת יהיו מודעים לזה שהטענה הזאת נדחתה, והשופטת בן פורת כתבה את זה כשהתנגדה לנציבות התלונות על השופטים. היא כתבה שאין אפשרות להקים כזאת נציבות, כי זה סותר את חוק היסוד. כידוע, החוק התקבל כבר לפני למעלה מ-15 שנה, אין, לפחות לפי הדין הנוהג בישראל, כנראה שאין מניעה חוקתית, ולכן הדיון צריך להיות לגופו של עניין, ולא להתעלות ב, ולא לנסות להתעלות ב, חוק שהוא רק שורת פירוט לימור, הוא לא חוק. לימור, לימור, לימור. לא, אני שואלת, אני שואלת את הדבר. לא לשאול עכשיו. לא לשאול, לימור. חבל. אחרת. פשוט הדברים לא היו קוראים. לימור, יהיה לכם זמן, תוכלו להגיב על הדברים. עם גבורה לשמוע גם לא, דברים שלא מסכימים. זאת הערה הראשונה. הערה שנייה, זה אנחנו לאחר מכן, כשיכנסו לסעיפים, אנחנו נשמח להעיר כמובן על הנושאים שדיברו פה, גם מה זה השיקול דעת השיפוטי, גם איך מי כפוף לביקורת, וזה אנחנו חושבים שבדיוק כמו שהיה במסמך עקרונות, שאמרו ניתן לזה לעבוד ואחר כך נראה מה קורה, אז יש לנו כמה ניסיונות טובים, הזכירו פה את הפרשה של קוגל ואחרים, צריך לראות, בלי להאשים אף אחד, רק צריך לראות איך הנציבות הביקורת יכולה לבדוק כאלה אירועים. בלי להגיע עדיין למסקנות מה היה שם, צריכה להיות היכולת לבדוק סוג כזה של אירועים. תודה רבה. תודה.